לנד רובר מארגן מספר אירועי השראה בשנה בהם אנחנו נפגשים עם הלקוחות. הפעם בחרנו בנושא של פריצת גבולות. נהננו היום מאוד מאירוע שהיו בו מאות אנשים. לארוחת בוקר עשירה, קוקטיילים, וקינחנו בהרצאה מאלפת של אלון אולמן, המנטור. נראה היה שהקהל מאוד מאוד נהנה, יצא עם הרבה מאוד השראה. כל אחד עכשיו מוחא כפיים עכשיו, ככה החיים שלו ייראו ב-2015-16, אתם מחליפים. מוכנים? גו! אחד הדברים היפים ביותר באירוע כזה הוא לאו דווקא האירוע עצמו, אלא מגרש החנייה. תענוג להסתובב במגרש, לראות שם כל כך הרבה רכבים מכל השנים עומדים זה ליד זה. ריינג' רוברים, דיסקאברי, דיפנדרים חבוטים, פרילנדר, איבוק. דיסקאברי ספורט הפעם נמצא רק בתצוגה. באנו להראות את הבן החדש למשפחה, אבל אני בטוח שבאירוע הבא יהיו כבר הרבה כאלה גם בחנייה.